מאוד אוהב מוזיקה והתחלתי להתעניין יותר בעולם ההקלטות ביתיות. ובהתחלה כזה קצת חששתי כי בכל זאת זה להתעסק בהמון שפה טכנולוגית כזאת שלי, שהתקשה, אני פחות מבינה בדברים האלה. זה מוסבר בשפה מאוד מאוד מובנת שדווקא אני עם הקושי שלי לה... להתאים את עצמי לכל הטכנולוגיה הזו דווקא הצלחתי להשתלב. וזה קנה לי ביטחון וקנה לי המון ידע שלא, ידע שלא ידעתי שאני יכולה להשיג ולהכיל את זה בתוכי. וזה פיתח אותי ברמה האישית וברמה המוזיקלית וחושבת שהוא נותן המון ועמי תמיד פנוי להשיב על שאלות ומענה והוא כל כך נחמד וזה באמת באמת עוזר ואם את או אתה חושבים להתקדם בעולם המוזיקה אני חושבת שזה אחד הדברים שיכולו לקדם אתכם ולהקפיץ אתכם מבחינה מוזיקלית וגם מבחינה מערכתית. אז שווה לכם, תנסו.